בוקר טוב לכולם. זוהר הקדוש, פרשת וירא. אנחנו באות ריש כ"ח. שואל הזוהר, למה רץ לוט אחרי המלאכים? שכתוב וירוץ לקראתם. רבי חזקיה ורבי יסא. אחד אמר שראה עמהם צורתו של אברהם, לכן רץ לקראתם. הרי המלאכים הללו היו אצל אברהם. אז אם כן, המלאכים הללו הם כוחות הנפש מבחינת ספירת החסד, מבחינת אברהם אבינו. ולוט הרי גם גודל אצל אברהם. אז כשהוא ראה אצלם את תכונת אברהם, מיד נדבק בהם. ואחד אמר שראה השכינה שורה עליהם, לכן רץ לקראתם, מפני שהוא הרגיש במלאכים הללו, בכוחות הנפש הללו, את השראת השכינה. לכן רץ לקראתם. ויליף גזירה שווה, כתוב כאן, וירא לוט וירוץ לקראתם, וכתוב שם וירוץ לקראתם מפתח האוהל. מה שם ראה את השכינה, אף כאן ראה את השכינה. אז יש פה עניין של וירא, ואין הכוונה לראייה חיצונית, אלא הכוונה לראייה פנימית, ראיית החוכמה האלוקית. וירוץ לקראתם, עניין של מרוצה, רצו בשוב. מה זה מרוצה? שהאדם מריץ את רצונותיו. מרוצה זה מלשון רצון. שכשהאדם רוצה מאוד, אז הוא מריץ את רצונותיו למעלה בתפילה, בכדי לקבל פני השכינה. טבע הרופא, כאילו הוא בעצם בחושך. כן. וכאילו הוא ראה את פני השכינה, זה כאילו בין האור מן החושך. נכון. יתרון האור מן החושך. מושכיני אחריך נרוצה. אז הריצה גם מבטאת רצון. כשאדם מאוד רוצה, אז הוא מריץ את בקשותיו, דפיקו בתר דפיקו. תפילה אחרי תפילה. ריש כ"ט ולדה וירא לוט. וירוץ לקראתם, לקראת המלאכים הללו. ויאמר הננה עדנה.
באלף ד' נ' י', דהיינו שם השכינה. בספרים שלנו לא כתוב וירוץ לקראתם, אלא ויקום לקראתם. ונראה דעת הזוהר אשר ויקום לקראתם, המובן הוא שקם ורץ לקראתם, דים לא כן, היה צריך לומר ויקום מפניהם. אז למרות שבתורה כתוב ויקום לקראתם, הזוהר מפרש ויקום וירוץ לקראתם. סורונה. מה זה הסורונה הזה? ויאמר הנה נא אדוני סורו נא אל בית עבדיכם ולינו ורחצו רגליכם והשכמתם והלכתם לדרככם. ואמרו לא כי ברחוב נלין, הם סרבו בהתחלה. שואל, כתוב סורונה, גשונה היה צריך לכתוב. מהו סורונה? הוא משיב, אלא רצה להסב אותם מסביב הבית, ולא ייכנסו לבית בדרך הרגיל, כדי שבני העיר לא יראו אותם. משום זה אמר סורונה, הכוונה היא לשון סיבוב. כמו סובונה. אות ריש למד. ריש למד, רבי חזקיה פתח. כתוב כי הוא לקצות הארץ יביט. על מי זה נאמר? על הקדוש ברוך הוא. זה פסוק באיוב, פרק כ"ח. כי הוא לקצות הארץ יביט, תחת כל השמיים יראה. זה הפסוק. תחת כל השמיים יראה. כמה יש להם לבני אדם להסתכל במעשיו של הקדוש ברוך הוא. אז זה לא הכוונה הסתכלות חיצונית, אלא התבוננות פנימית. כי כתוב ממעשיך יקרנוך. זאת אומרת, אדם מסתכל בטבע, דרך הטבע הוא מכיר את הבורא. אדם מסתכל באנשים שסביבו, דרך האנשים הוא מכיר את הבורא. כי זה הכל פעולות של הבורא. אדם לומד כימיה, איך מתנהגים חומרים, אז דרך זה הוא לומד את הבורא. ולעסוק בתורה יום ולילה. לעסוק באור האלוקי. ביום במצבים של גילוי, ובלילה במצבים של הסתרה. כי כל מי שעוסק בתורה הקדוש ברוך הוא משתבח בו למעלה, הוא משתבח בו למטה.
למעלה זה בעולמות הרוחניים, למטה זה בנשמות. כי התורה היא עץ חיים לכל אלו העוסקים בה. זאת אומרת, התורה זה ממש עץ החיים. אדם לומד תורה, האור האלוקי של התורה נותן משמעות החיים. וגם אם לומדים חיצוניות התורה, לומדים גמרא, דברים כאלה, גם שם יש אור אלוקי. אלא מה? שזה יותר מכוסה. אבל ודאי, כל דבר שקשור לקדוש ברוך הוא, יש בו אור אלוקי. רק מה? בזמן שהאדם יש לו התקפת לב, או דום לב, אז אני לא יכול לתת לו אקמול. זה לא יעבוד. אני צריך לתת לו מכת חשמל. אז אותו דבר גם המצב של הדור שלנו. גמרא, משנה, דברים כאלה, בשביל הדור שלנו זה כמו אקמול למי שקיבל דום לב. זה לא שייך בכלל, זה כאילו שאתה בא לתת לפרה איזה סטייק לאכול. זה לא נדבק בכלל. אותו דבר היום עם הדור שלנו. הדור שלנו צריך את האור הכי גדול. ממש את האלוקים בכבודו ובעצמו, בשביל להחזיק את עצמו, שלא לעשות שטויות. כי הדור שלנו כל כך נמוך, אז זה המצב. כי התורה היא עץ חיים לכל אלו העוסקים בה. לתת להם חיים בעולם הזה בגשמיות, ולתת להם חיים בעולם הבא ברוחניות. עולם הזה זה נקרא גשמיות. עולם הבא זה נקרא רוחניות. לא הכוונה עולם הבא אחרי הפטירה. מדברים הכל בחיים שלנו פה. בחיים שלנו פה יש עולם הזה ויש פה עולם הבא. שואל מישהו בשם 81. כן, יהודי שקוראים לו 81. איזה שליטה יש לנו בכלל על הדרך? הרי אנחנו נכשלים בכל פעם ופעם. אנחנו נכשלים, אז אנחנו צריכים להתפלל. גם הכישלונות שלנו הם מאוד מאוד יקרים. כי הכישלונות מייצרים קשר עם הקדוש ברוך הוא. וקשר עם הקדוש ברוך הוא זה דבר מאוד מאוד יקר ונדיר. אז לא לזלזל בכישלונות שלנו. זה לא כישלונות בכדורגל, אלא זה כישלונות בניסיונות לתיקון עצמי, שזה דבר רציני ביותר. אז לא לזלזל בכישלונותינו. אות ריש למד א', בואו ראה, כתוב כי הוא לקצות הארץ יביט. השם יתברך מסתכל אפילו בקצות הארץ. זאת
אומרת, במקומות הכי קיצוניים הוא מסתכל. הארץ זה מלשון רצון. אז קצות הארץ זה רצונות הכי קיצוניים. כדי לתת להם מזונות. ולכלכל אותם בכל מה שהם צריכים. אפילו את הקיצוניים, הפונדמנטליסטיים. את כולם הוא זן ומפרנס. המקומות הכי קיצוניים באדם, בחברה. ארץ היא המלכות. קצות הארץ היינו כל הנמשכים ממנה, מהמלכות. המלכות זה הרצון לקבל על מנת לקבל. ויש לה הרבה אוכלוסייה שנמשכת ממנה. נשמות ומלאכים, קרובים, אופנים, חיות, היכלות, לבושים, הרבה מאוד גדודים. משום שהוא משגיח בה תמיד. מי? הקדוש ברוך הוא משגיח במלכות. המלכות היא השכינה הקדושה שכוללת את כל נשמות ישראל. שכתוב עיני הוויה אלוקיך בה מראשית השנה ועד אחרית השנה. כלומר, מהספירה הראשונה ועד הספירה האחרונה, עיני השם אלוקיך בה בהשגחה, הוא משגיח עליה. הכוונה היא שהחוכמה האלוקית שנקראת עיני השם אלוקיך, היא מאירה מהספירה הראשונה ועד הספירה האחרונה. זה נקרא מראשית השנה ועד אחרית השנה. והחוכמה האלוקית הזאת עושה שינויים בנשמות. זה התפקיד של החוכמה האלוקית. לא לומדים את החוכמה סתם רק בשביל ידע. עיני הוויה אלוקיך בה. הוויה אלוקיך זה ימין ושמאל. עין ימין ועין שמאל. עכשיו הבנתי. 81 מקודם זה היה צחי. צחי 81. טוב. רב צבי כהן אומר, יש שליטה עם איזה אנשים להתחבר. כן, אדם צריך להתחבר עם חברה טובה. וזה רעיונות להתחבר. מה? וזה רעיונות להתחבר. כן. נכון. הרבה מאוד אנשים פונים אליי, והרבה מאוד אנשים בודדים, סוג של בודדים, כן? מה זה בודדים? זה לא חייב להיות שהוא גר ממש באיזה חדר לבד, למרות שיש גם כאלה. אבל יכול להיות שהוא לא גר לבד, אבל הוא לבד, כן? אז בדרך כלל אני אומר לרוב האנשים שיש עניין של חברה. כי כשאדם הוא ממש לבד, זה לא טוב. הקדוש ברוך הוא עשה את האדם יצור חברתי. והחברה אמורה לתמוך בו מכל הכיוונים. והחברה זה משפחה. והחברה זה גם חברה. זה יכול להיות בבית הכנסת,
בעבודה, בצבא. חברה זה דבר שאפשר להתחבר איתו. חברה מלשון חיבור. להתחבר איתו ולקחת כל מיני דברים שדרכם אני יכול להתנהל בצורה חיובית. זה נקרא חברה. אז זה מה שרב צבי כהן אומר. רב צבי גם אומר עם איזה ספרים להתחבר. משנה אומרת, עשה לך רב וקנה לך חבר. סוג של חברה. אז צחי אומר, ככל שאני לומד ומנסה וחווה, אז אני מרגיש יותר ריחוק מהאנשים ויותר בידוד מהחברה. ולכן אתה צריך לחפש לך חברה אחרת ממה שהכרת עד עכשיו. אתה צריך לחפש חברה שבאמת תתמוך בך. כדאי שתבוא וניפגש פרונטלית באיזשהו מקום פה בארץ, שאני הרי נוסע בכל הארץ. בטיקטוק, בדף שלנו, הרב גוטליב בטיקטוק, אז יש שם לוז של כל השבוע. איך אפשר לעזור לאישה בת 89? השאלה מה רמת הצלילות שלה, קוגניטיביות, מה רמה הערנות הקוגניטיבית שלה. זו השאלה. ריש למד ב' משום שארץ הזו, דהיינו המלכות, מה כתוב בה ממרחק תביא לחמה. מה זה ממרחק? הרי היא מביאה את לחמה מהשם יתברך, והשם יתברך הוא לא כל כך רחוק. אלא הכוונה היא, ממרחק הכוונה היא כאשר הכלי עדיין לא מספיק מתוקן, אז הלחם הרוחני שהוא ממשיך, זה נחשב רחוק ממנו. כמו בגשמיות, אם האוכל לא מספיק מתוקן לאכילה, הוא צריך לעבור עוד כמה עיבודים ובישולים, אז זה נחשב כאילו לא זמין, רחוק. ככה גם ברוחניות. ואחר כך היא נותנת טרף ומזון לכל חיות השדה, שם המלאכים שבבריאה, יצירה ועשייה. שכתוב ותקם בעוד לילה, ותיתן טרף לביתה, וחוק לנערותיה. זאת אומרת, ותקם זה עניין של גדלות, שאדם קם, עומד מלוא קומתו. מתי הוא קם? בלילה. מה זה לילה? זה אור מאוד מאוד גדול. האור המקסימלי נקרא לילה. מדוע? כי אם אתה מנסה להסתכל לתוך השמש, אז העיניים שלך מתעברות, אתה רואה חושך. אז לכן המגע עם האור המקסימלי נקרא לילה. ומתוך האור המקסימלי הזה היא מחלקת טרף לביתה וחוק לנערותיה. מדוע? כי כתוב משמיא פלגה לא יהווה, לא נותנים משמיים חצי דבר.
היות שהבורא יתברך הוא שלם, אז לכן הוא תמיד משפיע שלמות גמורה לאדם. אבל השלמות הגמורה הזאת היא יכולה להיות לילה בשביל האדם. לכן האדם צריך להיזהר. כמות האור שהוא לוקח, איכות האור שהוא לוקח, צריך להיזהר. אז יש כאן שתי סוגי מחנות. אחד, ותיתן טרף לביתה, שהכוונה היא לאור החוכמה, כי כתוב בחוכמה ייבנה בית. בעניין הבית הוא דווקא על ידי החוכמה האלוקית, הכוונה בית זה האישיות של האדם, דווקא על ידי החוכמה האלוקית נבנה הבית. אז זה נקרא ותיתן טרף לביתה, וחוק לנערותיה. חוק זה דבר לא מובן, זה ההפך מחוכמה. חוכמה נקרא מה שכן מובן, מה שהגיוני. חוק זה למעלה מהשכל, זה בחינת אמונה. אז חוק לנערותיה זה מתאים למי? לבחינת לאה. וטרף לביתה זה מתאים לבחינת רחל. יש פה שתי סוגי מדרגות. המדרגה העליונה נקראת חוק לנערותיה. המילה נער זה שח בגימטריה. זה מרמז על שח ניצוצים, דהיזדריקו בשבירת הכלים. אז זה מרמז על הכלים השבורים, שאיתם צריך לתקן אותם בבחינת חוק, למעלה מהדעת. החצי הראשון זה נקרא טרף לביתה. מה זה טרף? ביונה שנוח שלח כתוב הנה עלי זית טרף בפיה. טריפה באופן כללי זה סוג של אכילה כוחנית. אז זה מרמז על אור החוכמה. כי מי שמקבל את אור החוכמה זה כלים דקבלה. ביוסף כתוב הנה טרוף טורף יוסף. אז יוסף הרי זה בחינת היסוד שהוא ממשיך את אור החוכמה. אז כל זה מרמז על אור החוכמה. ותיתן טרף לביתה זה רחל, מרכבה התחתונה. וחוק לנערותיה זה לאה. זה המרכבה העליונה. בקשר לנער כתוב גם נער הייתי גם זקנתי. ביידיש נער זה טיפש. hab gewesen ein Narr, hab geblieben ein Narr. כאילו הייתי טיפש ונשארתי טיפש. נער הייתי וגם נשארתי. ככה אומרים ביידיש. בסתנער, אתה טיפש. אם אומרים לך סיזנרישקייט, זה טיפשות. נרישקייט זה טיפשות. כל דבר שמוסיפים בסוף את המילה קייט, אז זה הופך את זה לשם תואר מופשט. כמו למשל נרישקייט או וילדקייט. מה זה וילדקייט? פראיות. הווילדר, פראי, אדם פראי. הווילד חיה, חיה פראית. כן, וילד זה פראי, אדם. אז וילדקייט זה פראיות. או קייט או דיקה. שבסטיק. טוב. ועל
כן כתוב כי הוא לקצות הארץ יביט, תחת כל השמיים יראה. כאן הוא מביא כאילו גם הבטה וגם ראייה. משווה הבטה לראייה. דיינו לכל בני העולם. פה לקצות הארץ, פה תחת כל השמיים. מה ההבדל בין הבטה לראייה? אני חושב כן, אני חושב ככה, כן. לקצות הארץ יביט זה מלשון מבט. אז מבט זה לא דבר חודרני פולשני. זה מביט בו. זה דבר יותר קליל. יותר בבחינת אור מקיף. אז זה יהיה בחינת לאה. שזה, לאה זה נקרא אמונה למעלה מהדעת. ותחת כל השמיים יראה, אז זה רחל. יראה זה גם יראה. זאת אומרת, ראשית חוכמה יראת השם. אז זה בחינת רחל כל זה. כי החוכמה מביאה ראייה, והיראה מביאה חוכמה. דיינו לכל בני העולם לתת להם מזונות וכלכלה, לפי צורכו של כל אחד ואחד. זאת אומרת, אם זה מרכבה עליונה, ששם זה חסדים, מחוסים ואמונה, שזה בחינת לקצות הארץ יביט, מבט, או מרכבה התחתונה, שזה תחת כל השמיים יראה. שכתוב פותח את ידיך, ומשביע לכל חי רצון. כן. אז אני מסתכל בצ'אט עכשיו, בקשר לאבנר, שנאה, אם יש לה שנאה, את צריך לתת לה חיבוק. ואולי זה יכול לעזור. האם יש ימים שאני מגיע לירושלים? מה זה? קריית יערים זה קרוב לירושלים. אנחנו בקריית יערים. אני אמור להגיע לירושלים מחר בערב לשכונת עין כרם, בשעה 9 רחוב המעיין 13, מקום שנקרא קרצ'מה. היום בערב אני מגיע לראש פינה, בשעה 6, רחוב פטר פביאן 22, וילה גדולה שנקראת 4 היסודות, ואחר כך ב8:30 ביישוב קציר, זה רחוב שדרות האמירים 9. מה עוד יש לנו פה בצ'אט? כן. אז אני רואה שיש דיון ביניכם איך לעזור לקשישה בת ה-89, אז אתם כבר מסתדרים לבד. מלכה אומרת שבית המדרש נמצא 10 דקות בירושלים,
זה נכון. האם מודיעין זה קרוב לעין כרם? כן, יחסית כן. להתראות לכולם, יום טוב. הרבה שמחה. זאת אומרת,